אי-ספיקת לב או כשל לבבי הוא מצב קליני, בו הלב מתקשה לבצע את תפקידו, כלומר להזרים דם לאיברים השונים בגוף, וזאת בגלל שחיקה, נזק, מחלות שונות ועוד. זוהי מחלה נפוצה עם תסמינים ברורים, המחמירים עם הזמן ועם התפתחותה. חשוב לציין כי ככל שהיא תאובחן בשלב מוקדם יותר, כך יהיה הטיפול בה יעיל יותר. על זאת ועוד, בסרטון הבא. מה מרגיש חולה עם אי-ספיקת לב? מה התלונות שלו? מה הסימפטומים שלו? יש כמה מרכיבים. אחד הדברים הראשונים שהוא מרגיש הוא קוצר נשימה. הקוצר נשימה בשלב ראשון של המחלה מופיע רק במאמצים משמעותיים, אבל אם המחלה מחמירה, אז הוא מסוגל לבצע פחות מאמצים עד שהוא צריך לעצור בגלל קשיי נשימה. לפעמים גם קוצר הנשימה מופיע אפילו בלילה. תלונה נוספת היא לא כל כך ספציפית לאי ספיקת לב, אבל היא פשוט ירידה ביכולת התפקודית. חולה פשוט מרגיש חולשה ועייפות במאמצים. אם הוא באי ספיקת לב קלה, הוא מסוגל לבצע מאמצים ברמה סבירה, אבל אם המחלה מדרדרת, אז אפילו במאמצים יחסית קלים של יום-יום, הוא מתקשה והוא צריך לעצור בדרך בגלל חוסר יכולת להזיז את הרגליים ולהתקדם. ובגלל הירידה בתפקוד של הלב, יש נטייה לאגור נוזלים. ואיפה זה מופיע? ברוב החולים זה מופיע למשל בכפות הרגליים בשלב הראשון. בנוסף, לפעמים יש אגירת מים בתוך הבטן, והחולה מרגיש שהבטן יותר נפוחה וכואבת מהרגיל, והוא עולה במשקל. איך אנחנו עושים הבחנה של אי ספיקת לב אצל חולה? רוב ההבחנות נעשות על ידי בדיקה גופנית ותשאול של החולה. והסימפטומים והסימנים כל כך טיפוסיים בדרך כלל של אי ספיקת לב, שההבחנה די ברורה אצל רוב החולים. בנוסף לזה מזמינים כמה בדיקות שעוזרות עם הערכה הכללית של החולה. יש בדיקות דם שאנחנו עושים, צילום חזה, לראות אם יש מים בריאות, אק"ג שיראה לנו אם יש הפרעות קצב או סימנים של התקף לב בעבר. אחת הבדיקות החשובות והמוקדמות שאנחנו עושים לכל חולה שעולה חשד שיש לו אי ספיקת לב, היא בדיקה שנקראת אקוקרדיוגרפיה, או אקו בקיצור. היא בדיקה מאוד פשוטה ולא כואבת, לא חודרנית, שמראה לנו על ידי שיטת אולטרסאונד את התפקוד של הלב והמסתמים של הלב. בנוסף, אנחנו צריכים לחפש מה הגורם לירידה בתפקוד של הלב או לפגיעה בלב. בחלק ניכר מהמקרים עולה חשד שאולי המחלה הבסיסית היא כתוצאה מהתקף לב וחסימות בעורקים של הלב. ולכן צריך לחפש את האפשרות הזאת. בחלק מהחולים אנחנו עושים את זה על ידי צנתור של הלב, שמזריקים חומר ניגוד כדי להדגים אם יש חסימות בתוך העורקים. חלק מהחולים אפשר להסתפק בבדיקות נוספות, לא חודרניות, כגון מיפויים. אנחנו בדרך כלל גם מעריכים בנוסף אם יש הפרעות בקצב של הלב על ידי בדיקה נוספת שנקראת הולטר, שזה חיבור למכשיר קטן שרושם את האק"ג במשך 24 שעות. החולה מסתובב עם זה חופשי בבית וממשיך עם הפעילות הרגילה שלו. בכל מקרה, עם כל הבדיקות האלה, כמה שאנחנו מצליחים לעשות הערכה מוקדמת של המצב של החולה, כך אנחנו יכולים להתקדם יותר מהר עם הטיפול ולעזור לו יותר טוב.